הודעה שהגיעה עכשיו משירות התעסוקה מאוד מאוד מטרידה. הם כותבים שמאז שהתחילו ההקלות על הסגר, הצטרפו עוד 100,000 מובטלים חדשים למעגל האבטלה. 100,000 מובטלים חדשים מאז שפתחנו את המשק. היו צריכים להיות פחות מובטלים, ויש יותר. מי האנשים האלה? כשנכנסים פנימה לתוך הנתונים ומדברים עם שירות התעסוקה, מגלים שהאנשים האלה הם למשל אנשים שלא מגיעים מענפים שנפגעו קודם, כמו מסעדות, אלא מגיעים למשל מהתעשייה, ממפעלים שעד עכשיו עבדו ממש בסדר, אבל עכשיו כשהעולם נכנס למשבר גלובלי, כבר אין כל כך למי לייצר. וזה מאוד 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 מטריד. בתחזיות הכי ורודות של משרד האוצר, גם אחרי שהמשק נחזר לפעילות, יש בערך 300 עד 400 אלף מובטלים שלא יצליחו למצוא עבודה. 300 עד 400 אלף ישראלים מובטלים. זה פי שניים ממה שהיה לנו לפני שהתחיל הקורונה. זה אומר שהגל השני, הגל השני שמדברים עליו, הוא יהיה כלכלי, והוא מתחיל עכשיו. משחקי הכיס, מלישון 6:40.